שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שוקולד בכוסות במיקרוגל. המצרכים הם, אני אראה לכם אותם: ביצה אחת מדיום, חצי כוס שוקולד נוטלה או 2 כפות גדושות, רבע כוס קמח תופח מנופה, 2 כפות שמן, כמה קוביות שוקולד קטנות ואגוזים טחונים. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצה, השמן, השוקולד, בחצי כף אגוזים טחונים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את הקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני משמנת את הכוסות. אני יוצקת את התערובת כמעט עד חצי הכוס. הבלילה מספיקה ל2 כוסות. אני חילקתי אותם ל3. אני מטביעה 2-3 קוביות שוקולד קטנות בתוך כל כוס. מכניסה למיקרוגל לדקה וחצי. ולסיום, מוציאה מהמיקרוגל ומצננת מעט. לפני ההגשה אני שמה מעל גלידה ומקשטת בשוקולד. אפשר לקשט עם מה שרוצים: סוכריות צבעוניות, אגוזים טחונים, מה שבא לכם. עוגת שוקולד רכה וטעימה מאוד.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. ביי.